שלום לכולם. היום נעסוק, ההרצאה הנוכחית תעסוק בהתנהגות מינית בקרב ילדים, בעיקר בגיל הרך, אבל גם בעקרונות שהם מעבר לגיל הרך, אצל ילדים ומתבגרים, כשבעיקר ננסה להבין באופן כללי מה ההתנהגות מינית שמתאימה בהתאם לגיל, ומתי נדרשת איזושהי התערבות. אז אנחנו נתחיל עם מיניות בגיל הרך. קודם כל חשוב להבין שהסקרנות המינית היא חלק מתהליך של למידה. וכמו שיש הרבה מאוד תחומים שבהם ילדים לומדים דרך התנסות, כך גם בכל מה שקשור למיניות. ולכן כחלק מהלמידה בתחום הזה ילדים מסתכלים ולפעמים גם רוצים לגעת כדי בעצם לאסוף מידע, להבין את העולם הזה, וזה לא לצורך עוררות והנאה כמו אצל המבוגרים. במסגרת החקירות האלה, ילדים בעצם מנסים קצת להבין איך נראה הגוף של עצמם, איך נראה הגוף של ילדים אחרים, מה ההבדל בין בנים ובנות, איך זה מרגיש לגעת בגוף של מישהו אחר, וכן הלאה. המשחקים המיניים, בטח בגיל הזה, בדרך כלל מעוררים רגשות חיוביים, כמו עליצות, רוח שטות, ובדרך כלל קשורים במשחק משותף, ולכן מעוררים גם הנאה הדדית. הם בדרך כלל לא יעוררו רגשות שליליים, כמו בושה, כעס, או חרדה, או אשמה. ובכל זאת, למרות שכמו שהסברתי, מדובר ב... כשאנחנו מדברים על התנהגות מינית, מדובר על התנהגות שהיא טבעית, והיא חלק מהתפתחות נורמלית ותקינה, לא כל התנהגות מינית היא מקובלת, גם לא בגיל הרך. וכמו שאנחנו מלמדים כללי התנהגות שונים בגן, כמו הכללים לגבי איך יושבים במפגש, או שאסור לנהוג באלימות וכן הלאה, כך גם לגבי התנהגות מינית, בגיל הרך הדגש הוא על בעצם מה מותר ומה אסור, מה אני יכול לעשות ביחד עם ילדים אחרים, מה אני יכול לעשות בציבור, ומה אני צריך לעשות רק בפרטיות כשאני לבד. מה מותר לי לחשוף ומה לא. וגם מתחילים בהחלט ללמוד על המשמעות של הסכמה או אי הסכמה של הילד שאיתו אני משחק. זה בעצם התפקיד העיקרי בתחום של התנהגות מינית של הגננת בגיל הרך. ואיך צריך לעשות את ההתערבות החינוכית הזאת? איך צריך בעצם ללמד את הילדים מה התנהגות מינית מקובלת, מותאמת? כששוב אני מתייחסת לגיל הרך, אבל בעצם זה נכון גם בהמשך בשאר הגילאים. אז קודם כל מומלץ מאוד לתת לגיטימציה לסקרנות המינית, להסביר שזה משהו שהוא טבעי, שהוא באמת מסקרן ומעניין ומרגש. ועם זאת להסביר למה המשחק כזה או אחר, או התנהגות כזו או אחרת, היא אינה מתאימה, כשההסבר צריך להיות מתוך סבלנות, מתוך הקשבה. כשבסופו של דבר צריך להציב גבולות ברורים ולהסביר בצורה ברורה ועקבית שוב ושוב מה מותר ומה אסור ואיפה עובר הגבול. הרעיון הוא שכאשר הסקרנות המינית מלווה מצד הילד באיזשהם תחושות של ביטחון, של הנאה, של סביעות רצון, היא חלק מהתפתחות מינית בריאה. וכאשר המבוגרים מסביב מקבלים את ההתנהגות המינית באופן חיובי, בגישה חיובית, זה מעודד את ההתפתחות החיובית גם של הדימוי העצמי של הילד וגם של דימוי הגוף שלו. ולכן זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. מה לא מומלץ כשאנחנו מתערבים בכל מה שקשור להתנהגות מינית אצל ילדים? לא מומלץ להתעלם. אם מדובר בהתנהגות שהיא לא מתאימה, אנחנו כמובן חייבים להתייחס וללמד את הילדים, הם לא ידעו את זה מעצמם. בנוסף, לא מומלץ להיבהל או לחילופין לכעוס.
כאשר ילדים מתנהגים בהתנהגות שהיא לא מתאימה. אנחנו צריכים לזכור שהם לא יודעים לבד את הכללים, כמו שהם לא יודעים איך מותר להתנהג במפגש, או בגיל שלוש גם לא תמיד יודעים איך להשתלב במשחק, וצריכים עזרה מהמבוגרים. אותו דבר בכל מה שקשור להתנהגות מינית. אם אנחנו נתייחס באופן שלילי, נבהל מאוד או נכעס, אנחנו עלולים לפגוע בעצם בהמשך החקירה של הילדים, וכך לפגוע בהתפתחות המינית שלהם. לחילופין, יכול להיות שהם לא יעצרו את החקירה, אבל מעטה ואילך החקירה הזאת תלווה ברגשות שהם שליליים, רגשות של בושה, של אשמה, וזה כמובן גם פוגע בהתפתחות המינית ובכלל ביחס למיניות בהמשך. אז אחד הדברים שמאוד מעסיקים אנשי חינוך הם בעצם מה ההתנהגות המינית שצריכה לעורר דאגה, מה ההתנהגות מינית שלא מתאימה. אז אני קודם כל אתן כמה עקרונות כלליים ואחר כך קצת יותר פירוט. אז קודם כל, כאשר הילדים הם בני גילאים שונים, או כאשר הממדים הפיזיים שלהם שונים, או כאשר מדובר ברמה התפתחותית שונה, אנחנו לא נצפה שהם יחקרו ביחד את המיניות שלהם, ואז אנחנו, יהיה לנו איזה נורת אזהרה. כאשר אין בין הילדים כל קשר משחקי אחר, אז זה גם צריך לעורר בנו דאגה, כיוון שהחקירה המינית נעשית בדרך כלל מתוך משחק, ואנחנו לא בוחרים לשחק רק בתחום מסוים עם ילד אחד. אז אם אנחנו בדרך כלל לא משחקים איתו, בדרך כלל לא נהנים בחברתו, אנחנו לא אמורים גם לחקור איתו את המיניות שלנו. כמובן, כאשר ההתנהגות המינית מתרחשת שלא מתוך רצון חופשי, אלא מתוך כפייה או באופן תוקפני, כאשר אין איזון בין החקירה המינית של הילד לבין חקירה בתחומים אחרים. כלומר, אם אנחנו רואים שהילד מתמקד באופן בלעדי או באופן עיקרי בחקירה מינית, וממש מזניח תחומים אחרים של חקירה, תחומים אחרים של למידה שמאפיינים את הגיל שלו, אם זה בגיל רך וגם בגילאים אחרים, אז זה גם צריך לעורר אצלנו איזושהי נורה אדומה. אם אנחנו הסברנו, כמו שהדגשתי קודם, בסבלנות, בהקשבה, תוך מתן לגיטימציה, אבל כבר הסברנו והצבנו גבולות ברורים שוב ושוב שאסור לנהוג בצורה כזו, ועדיין הילד שוב ושוב ממשיך להתנהג כך, זה גם צריך לעורר אצלנו סימני שאלה. ובאופן כללי, ותכף אני אראה איזושהי טבלה שקצת תפרט על זה, לכל גיל או לכל טווח של גילאים יש איזה שהם מושגים, כלומר איזושהי התייחסות למיניות שאנחנו מצפים אליה. או ברמת המעשים, ברמת ההתנהגות, יש איזושהי התנהגות מינית שאנחנו מצפה לה. במידה ואנחנו רואים משהו שהוא חריג ולא מתאים לגיל, אז זה צריך לעורר בנו דאגה. זה בדרך כלל נובע בגלל, זה נובע מאיזושהי חשיפת יתר למיניות בוגרת, אם זה בפועל, בבית, או אפילו דרך מסכים, מה שדי נפוץ היום. ולעיתים נדירות זה יכול לנבוע מאיזשהו ניצול מיני. אם ניכנס קצת יותר לפירוט, מה ההתנהגות המינית הצפויה בגילאים שונים, אז יש כאן טבלה של ההתנהגויות הצפויות לפי גיל. כמובן שלפעמים יש לנו ככה סטיות קטנות לכאן או לכאן, ובסוף ההרצאה אני אפנה לאיזשהו אתר שבו יש פירוט מעבר כאן בעצם הכנסתי את ההתנהגויות הירוקות נקרא להם, כלומר ההתנהגויות שאנחנו נצפה להם ושהן מתאימות, שוב זה צריך להיות במידה אבל שהן מתאימות, ובאתר שאני אפנה אליו יש גם פירוט לגבי התנהגויות שצריכות לעורר דאגה והתנהגויות שהן ממש חמורות, אדומות. אז אני אעבור ככה ממש ממש באופן כללי ואתם תוכלו להתרשם לבד.
כשאנחנו מדברים על הגיל הרך, אז אנחנו מדברים על כל מיני משחקים שמערבים הצצה וחשיפה, אם זה משחקי משפחה, משחקים של רופא וחולה. אנחנו, ילדים בגיל הזה, בהחלט נהנים מעוננות, ועדיין לא יודעים שצריך לעשות את זה בפרטיות. בגיל שלוש לא, לקראת גיל שש אנחנו כבר נצפה שהם כן ידעו את זה, במיוחד אם הסברנו שוב ושוב. יש התעניינות בעירום, ויש שימוש במילים גסות, בהתאם לגיל, כלומר זה יהיה יותר פיפיקקי, ופחות דברים אחרים, ובהחלט יש התעניינות בשאלה כיצד בין תינוקות לעולם. גילאי בית ספר יסודי, אז עשיתי פה איזושהי חלוקה בין השלוש שנים הראשונות והשלוש שנים האחרונות, שזה כבר טרום התבגרות. אז בגילאי 6-9 יש בדרך כלל איזושהי ירידה בשאלות הגלויות על מיניות, למרות שכן יש עדיין עניין. מתחילות התעניינויות בחברויות עם בני המין השני, לא רק בין הבנים או בין הבנות, ויש המשך של משחקי החשיפה והצצה באופן קצת אחר, ולפעמים גם איזשהם ניסיונות למגע וצחוק שצריכים להיפסק אחרי שמסבירים. בגיל הזה אנחנו כבר מצפים שהם ידעו שאוננות זה משהו שעושים רק בפרטיות, ובהחלט גם בגיל הזה יש התעניינות גם בעירום עצמי וגם בעירום של ילדים ומבוגרים אחרים, שימוש במילים גסות ממשיך ועולה מדרגה. בגילי 9-12 אנחנו כבר מדברים על טרום התבגרות, מתחיל עיסוק בהופעה חיצונית, יש עלייה בסקרנות המינית, ובדרך כלל גם כבר מתחילים לחפש מידע באופן אקטיבי. מתחילות לפעמים גם התנסויות מיניות ראשונות, נגיעות, נשיקות, כמובן עוננות בפרטיות. יש רצון הולך וגובר בפרטיות גופנית ובהצנעת העירום, כלומר הילדים בגיל הזה כבר בהחלט מודעים לכך שלא אמורים לחשוף את הגוף לציבור. ומתחילה גם התעניינות בתמונות עירום ותמונות פורנוגרפיות, דבר שכמובן דורש התערבות ותיווך של מבוגרים. וכשאנחנו מדברים על גיל ההתבגרות, אנחנו כמובן נראה עלייה בעיסוק במראה החיצוני, וגם הרבה פעמים מחצנה של המיניות, אם זה בדרך שבה מתלבשים, הולכים, מתנהגים, גם אצל בנים וגם אצל בנות. בגילאים האלה מתחיל איזשהו תהליך של גיבוש הזהות המינית, ולפעמים גם יש תהליכים של יציאה מהארון. מתחילות התאהבויות, יצירה של קשרים, חלקם יהיו קצרים, חלקם יותר ארוכים, וגם התנסויות מיניות בקרב בני הגיל. כשכאן אנחנו כבר מדברים על אפשרות של פער של שנה, שנתיים בגיל, וזה עדיין יהיה נורמלי ותקין. החל מגיל 14 ואילך, אנחנו יכולים לצפות לקיום של יחסי מין בזוג, כשכמובן, כמובן, חשוב שזה יהיה מתוך רצון הדדי ותוך שמירה על כללי הבריאות הבסיסיים. יש השיח על מיניות כמובן עולה מדרגה, והרבה פעמים הוא יכול להיות יותר פתוח בין חברים. בהחלט בגילאים האלה אנחנו רואים שימוש בפורנוגרפיה, וכמובן שזה עדיין דורש התערבות, ליווי ותיווך של ההורים. ועידן המסכים, אנחנו גם הרבה פעמים נראה בגיל הזה צילום ושיתוף של סלפי בפוזות מיניות, ומעט חושפניות. כמובן שזה צריך להיות בגבול מסוים, אם זה עובר את הגבול, זה כבר יתחיל להדאיג אותנו. אוקיי, אז בהרצאה הקצרצרה הזו התייחסתי באמת על קצה המזלג, מהי ההתנהגות המינית המתאימה ומתי אנחנו צריכים להתערב או לדאוג. כשאני אומרת לדאוג, זה אומר שמומלץ להתייעץ עם איזשהו איש מקצוע, זו יכולה להיות היועצת או הפסיכולוגית של המסגרת, ובכלל אם יש שאלות או התלבטויות בנושא הזה. את המידע לקחתי מתוך שני אתרים עיקריים, שאתם כמובן גם מוזמנים להיכנס אליהם ולחקור אותם. אני במיוחד ממליצה על האתר של מידע אמין על מין ועל הפוסטרים בנושא רמזור. כמו שאמרתי, כאן הכנסתי את ההתנהגויות הירוקות, אפשר למצוא כאן שם גם התנהגויות צהובות ואדומות, וזה בהחלט מומלץ. מקווה שהמידע יעזור לכם בהמשך, שיהיה בהצלחה.